טיקטוקים שאתם רואים כאילו ברשת, אנחנו עושים את זה, היא מתנגדת. לא, אני חייבת לתת גם קרדיט לנועה, שגם מזרימה מלא טיקטוק. לא יודעת, נועה, אני לא יודעת. אני רק עוברת. חברים, חברים, הגיע היום, הגיע הרגע, לא רק נועה קירל, אגם בוחבוט, האחת והיחידה, שהדרימה מבאר שבע, פותחת פתאום טיק טוק. חברים, גם היא נפלה לזה. מי החברים הכי טובים שלך לסט? וואי, איזה שאלה. די, לא פייר, את מלכלכת. את מלכלכת. מה אתם רוצים לעשות לי בעיות? נועה. נועה היא באמת בין החברות באמת הכי טובות שלי. נועה, אין עליה בעולם. נועה היא נועה שלי, זה כולם יודעים. גם קים טוענת את זה. בסדר שתיתן. מתי תהיה סדרה על אגם בוחבוט של כפולה? של כפולה? אני ונועה הכי חברות שיש, כאילו, באמת שגם לפני הסדרה היינו חברות מאוד טובות, אבל פה ממש התחברנו וכזה נהיינו כמו אחיות. יש לנו, אנחנו אותו בן אדם. אנחנו כל היום מדברות ככה, כי הוויג' צריך להיות מתוח, וכאילו כזה. תספרי לנו איך על הסט של כפולה. אני עייפה. כיף לנו. שתדעו לכם שריף, באמת, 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 אין לה יום ארוך היום. היא באה והולכת, נכון? תשלמי על זה אחר כך שם מצלמת אליה. בואו נלך. איך זה להצטרף לסט של אנשים כבר ותיקים, כולי חדשה? רוב הקאסט פה הוא באמת קאסט חדש. אף אחד בעצם לא המשיך, העונה. שלושה דברים שאף אחד לא יודע על כפולה חמש. שכל הצוות השתנה ולא רק הקאסט, זאת אומרת מהבימאי ועד ההפקה עצמה. אנחנו חזרנו אחורה בזמן. זה בית ספר חדש. בסדרה אני משחקת את ליה, ליה פרץ, שהיא בעצם כזה כוכבת רשת, קים תבוא עכשיו, אוי, לא עברה, יופי. כזה כוכבת כזאת שהיא מפורסמת, כולם מרצים אותה, והיא זמרת. וזהו, כן, יש לנו כמה שירים מעניינים. אז כן, זה קצת קשה לשחק את הרעה, כביכול. שלושה דברים שאף אחד לא יודע עליך. אני מצחיק מאוד, מאוד. אני עושה חיקויים מפחיד. בנות התרחיקה שלא פודומים! אני אוהבת לצפות בסרטונים של אנשים מפוצצים חצ'קונים. וואי, זה הדבר הכי כיפי, תקשיבו, זה הדבר הכי כיפי, באמת תמצאו סרטון, תשימו את זה, כי זה שק מתפוצץ. תראו שאם אתם תעלו את זה, כולם יכתבו לכם שגם הם ככה, נכון? תכתבו. שאני מצחיקה. נראה לי שכולם חושבים שאני כזה ביישנית, וזה הכי לא ביישנית. אני מצחיקה ממש. לא יודעים מה ביישנית עוד מעט, בת 18, כאילו אף אחד לא יודע בת כמה אני נראה לי. היא גבוהה. כולם חושבים שאני נמוכה, תגידו להם. איזה בחורה עכשיו, אתה יודע, אולי אפילו פה מהצילומים, אני יודעת. אני אשמור את זה לעצמי. בגלל שאת עכשיו רווקה טריה וזה, בא לי להראות לך כמה בנים, שתגידי לי מה דעתך עליהם. וואי! אני בעלם, זאת נועה. אגם. איזה גבר, איזה גבר, וואי, אני בשוק. איזה מכוער, לא נעים לי להגיד מה עובר לי בראש. אני... הייתי עוברת זאת ברחוב האלה. תקשיבו, עשינו איזה שעה, אני, נורוס ונועה, עשינו טיקטוקים. והם צילמו סצנה וזה, און יצא החוצה, שימו לב, ככה, און, איך יצאת? אני ידעתי! עצמני, כל האשכנזי שלכם. עוד פעם אחת אתם עושים טיקטוק בלעדיי, אני ידעתי, אני ידעתי, אתם עושים... יצא לו כל הארץ, כל הארץ. און, אתה בכלל לא עושה איתנו, גם קודם עושה לי, נו, אז מתקתקים. הוא אוהב טיקטוק, נכון? כן, בבקשה. און הוא כוכב הטיקטוק. כן, אתה לא עושה טיקטוק שמבקשים. אני לא עושה טיקטוק שמבקשים, אה? הוא קט פולט טיפות הטל מביא אותה, מביא גם את אחותה מביא גם את אחותה מביא גם... האם אתה ערבה? כן. מה אתה מחפש בבחורה? שתהיה בחורה טובה, מבית טוב, חייכנית, כיפי. קיצור, אתה רוצה לצאת איתי? תמיד, אני תמיד רציתי לצאת איתה, אבל לא יודעת איך להגיד לה את זה. תמונה גרועה שלך, כי... למה? איך את נראית? מיליון דולר. טוב, אז תודה רבה שהייתם איתנו. איך עבדיכם אגם זה?
קונטרי. בקיצור, אז תודה שהייתם איתנו, והולכת להיות עונה מטורפת, נכון? של כפולה. נכון, הולכת להיות עונה מטורפת. הולכת להיות עונה מטורפת, תבואו, תתרגשו, תצחקו, תשמחו, תאהבו רק אותנו, וזהו. Love you. אלה סוגרות כאילו עם הבלוגים. מה שחשוב עכשיו זה שהכל יחזור להיות כמו פעם. לא. מה יש?